נו, מה, אתה בא? מה הבעיה? מה הבעיה? למה אתה לא יוצא? שער נעול? תראה לי רגע. אולי, אתה יודע מה? חכה. בוא תפתח לי רגע, נו, אני לא יכול לצאת. אתה יכול לטפס מעל השער? חכה, אני חושב שאני יודע איך לפתוח. אני אנסה מפה. נעול, אה? טוב, ננסה.